לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילים איתכם שוב יגאל סמטוויץ' והיום אנחנו סוקרים את הקופסת גיק פיול של חודש אוגוסט. בואו נראה מה הגודיז שקיבלנו כאן בפנים. אני אוהב את הקופסה יותר. בואו נראה. אוקיי, אז קודם כל יש לנו פה מין צ'יט שיט, אוקיי, שבעצם מראה לנו בפנים, אוקיי, מה הדברים שקיבלנו כאן. אוקיי, אוקיי, I got it, בואו נתחיל. נתחיל מהחולצה. החולצה הגיעה בתוך טלפון, שזה יכול להיות אחד מהשתיים, או ה-Excellent Adventure של ביל & טד, או דוקטור הו, אבל זה טלפון מודרני, אז זה כן, ביל & טד. בואו נוציא את זה מפה. הופה, איזה מגניב. כמה חולצות פה יש לי שלהם? חבל על הזמן. בואו נראה, תראו איזה יופי. Thank you. 4X, ענק. ענק וגדול, כמו שאני אוהב את זה. רואים? רואים. אחלה דבר. טוב, אז יש לו חולצה מאוד מאוד מגניבה, אוקיי? כזאת עשויה ברטרו סטייל כזה, הצבעים תכלת, סגלגל כזה, מאוד מזכיר לי את המחשבים של פעם. בואו נראה מה עוד יש לנו כאן בחולצה. יש לנו את הסיכות האלה. אוקיי, סיכות מגניבות מטין וולט, מהזאב הצעיר. יפה מאוד, שתי סיכות. כן, ממש... ממש הוא, סיכות מגניבות. צריך לעשות איזושהי קבוצה או מעיל כזה, כולו בסיכות שקיבלתי. זה יכול להיות, מה זה מגניב. טירוף. מה עוד יש לנו? יש לנו פה פאזל מטורף, חברים. וואו, 300 חלקים. פאזל מאיפה זה? מגוניז? מאיפה זה? הם לא כותבים. זה מין מפת פיראטים כזה, שולחן פיראטים. אוקיי, קודם כל זה ארוז בצורה מאוד יפה, ויש פה פאזל 300 חלקים שאפשר לבנות מזה מפה, וזה של גיק פיול, זה יכול להיות שסתם פיראטים וזהו. לא יודע, אבל הקופסה עשויה כמו תיבת אוצר כזאת. אוקיי, יש לזה גם משקל. בפנים יש גם מדבקה של בי אקסלנט ריצ'אזו, בי לנטד כמובן. ודבר אחרון, דמות של ריאקשן, אוקיי? כמו מול קופסה for you. הריאקשן הם עושים את כל הדמויות שאפשר, רק הם לא עושים אותם הכי יפה שבעולם, די פשוטות כאלה. חמש יכולות תנועה, ראש, כתפיים ורגליים, אבל זה עדיין חמוד, זה מין מייצג, והפעם קיבלנו את ליאונרדו עם שתי חרבות ומשולש פיצה, חברים. מגניב! אז דמות, אמנם לא בדיוק לקולקציה, זה לקולקציה של העבודה, אבל עוד תוספת נחמודה, וליאונרדו. ליאונרדו מנהיג עצבים. זהו חברים, עוד קופסה נחמדה מאוד של גיק פיול. חבר'ה, אם אתם מתעניינים בקופסה משלכם, אין שום בעיה, אתם יכולים להירשם. יש לינק בפירוט של הסרטון, שגם יקנה לכם וגם לי הנחה, אז אני חושב שזה אחלה דבר. ומה המוצר שאתם הכי אהבתם פה? תספרו את הכל בתגובות למטה. אם אהבתם את הסקירה שלי חברים, שימו לייק, תרשמו לערוץ אם אתם עדיין מרשמים. כאן אתכם יגאל סמטוויץ', תודה שאתם איתי, וניפגש בסיקור הבא. ביי!